המולדת כן, לכל יהודי. מהפך. כמו לוויתן שאיבד את תחוש הכיוון. חיסול הטרור. יישום יסוד שלום מיכה. שלום אפרת. אני חושבת שכשמדברים על עולם הרעיונות בפוליטיקה הישראלית, אי אפשר שלא לדבר ולנסות להבין לעומק מה עומד מאחורי הרעיונות של הימין. ואכן, בפודקאסט אנחנו הקדשנו 3 פרקים לסדרה על הימין. אבל אני חושבת שכדאי להתעכב היום ולדבר על משהו שלא בהכרח דיברנו עליו בפרקים האלה, אלא אנחנו עושים פה זום אין על משהו שאותי נורא מעניין בשנים האחרונות, וזה לשאול מה זה בעצם ימין. כי התוכן שנוצק לתוך המילה הזאת לאורך השנים בישראל השתנה לאורך השנים, כמו גם התוכן שנכנס לתוך המילה שנקראת שמאל, ועל זה דיברנו בסדרה על השמאל. אז גם בימין, כשאומרים ימין בישראל, למה מתכוונים בדיוק? התוכן של הדבר הזה הולך ומשתנה, אני חושבת אפילו מול עינינו בשנים האחרונות. אני חושב שימין בישראל, בארצות הברית, אולי בעולם, יש 4 זרמים שונים לימין, וצריך להבין לאיזה גוון של ימין אדם משתייך. יש את הקלאסי קפיטליזם, בסדר? עמדה מסוימת. ימין כלכלי. ימין כלכלי. יש בארצות הברית ובישראל, וגם בברזיל דרך אגב, ובעוד כמה מקומות, ימין שהוא בעיקר משיחי. בארצות הברית ובברזיל זה הנצרות האבנגליסטית, שמאמינים שהגאולה הולכת, מתקרבת, התנ"ך חוזה את הגאולה, ההיסטוריה הנוכחית יכולה לקדם אותה. כאילו זה תנועה על ציר הזמן, לחזור אחורה ליהדות המקראית של פעם, כדי ללכת קדימה ולהביא גאולה. ויש כאילו... ועל זה דיברנו בפרקים על הציונות הדתית. יש בערך 50 מיליון אמריקאים שמאמינים בזה, אולי אפילו יותר, ובישראל זה חלק מהציונות הדתית, זה עוד סוג של ימין. יש עוד סוג של ימין, שמכונה יאשה מונק בכנה, זה פופוליזם. והמילה פופוליזם זה מילה שנשמעת שיפוטית, אבל דווקא היא לוקדת בצורה מאוד עמוקה סוג חדש של ימין, זה העם מול מוסדות העם, מול המוסדות הדמוקרטיים, זה ימין מאוד מעניין, לא דיברנו עליו דרך אגב. נכון, הוא קיים מאוד במזרח אירופה, נכון, ארצות הברית של טראמפ. נכון, ואנחנו נדבר עליו בעונה, אם עונה שנייה, כן, אבל, ואנחנו רואים אותו בישראל, הוא גם מאוד חזק לאחרונה, אבל יש עוד ימין, שהוא הימין היותר קלאסי, שמרנות. שזה שונה מפופוליזם, וזה בוודאי שונה ממשיחיות. שמרנות, וזה בעיניי הגוון של הימין הקלאסי, שהייתי רוצה בהזדמנות הזאת, לעשות, איך אמר? זום אין. כאילו לצלול לתוכו. וזה נורא מעניין, כי הימין השמרני הזה, הוא לוכד בתוכו גם את כל הסוגים של הימין בישראל שאנחנו רגילים לראות אותם, של שטחים וארץ ישראל, וגם קצת מהכלכלה, וגם נכון. קצת מכל, הימין השמרני הישראלי, הוא, נכון. וזה בגלל הסנטימנט שלו. מהי שמרנות? אז מעבר לכל הפילוסופיה והאידיאולוגיה, זה טמפרמנט מסוים. ונדמה לי שרואה את הסטטוס קוו, כלא רע בכלל. אפשר לשפט קצת, אפשר לשדרג קצת, אבל הסטטוס קוו... המצב הקיים. תמיד, בהגדרה. בכל מצב קיים שלו. בואו לא נעשה בו שינויים גדולים. כן. עכשיו, שמאל לעומת זאת, זה תמיד ניסיון לקחת את המצב הקיים, ולעשות בו טרנספורמציה, לגייס עוצמה פוליטית, כדי להתערב במצב הקיים, ולשנות אותו באופן רדיקלי. אז אלו 2 טמפרמנטים שונים. האם אני רוצה רק להשאיר דברים כמו שהם, מקסימום לשפט קצת, או שאני לא רוצה להשאיר דברים כמו שהם, אני צריך להפוך אותם. עכשיו, אלו טמפרמנטים, דרך אגב, אם אני רוצה להשאיר דברים כמו שהם, אני לא צריך ממשלה עם הרבה מאוד כוח, עם הרבה מאוד מיסים, עם הרבה מאוד עוצמה. אם אני רוצה לשנות את המצב הקיים, אני צריך הרבה יותר עוצמה לפוליטיקה, כי אני מצפה להרבה יותר מהפוליטיקה. עכשיו, הדבר הזה, הוא יושב על עוד איזשהו זרמי עומק יותר עמוקים, כן. כי זה לא תלוי מצב ספציפי. אתה יכול להגיד, אוקיי, במצב נתון, יש כאלה שאומרים, לא רע, בוא נשאיר את זה ככה, יש כאלה שאומרים, לא, יכול להיות יותר טוב. לא,
זה בכל זמן ובכל מקום, כי זה כמעט, יושב נכון. על משהו יותר עמוק. נכון, תראי, בהכללה גסה אפשר לומר שהשמאל קנה נרטיב רוסויאני, אוקיי? רוסו. כן, שמאמין שבטבעו האדם הוא טוב. הימין קונה נרטיב אחר. של הובס. נניח הובזיאני, שמטבעו האדם יש בו שדים, יש בו יצרים, בכל רגע הם פורצים החוצה ומפרקים את המציאות. כן, זה יצר לב האדם רע מנעוריו, או יצר לב האדם אז טוב זה קצת מנעוריו. הפשטה, אבל בגדול, איך אתה תופס את האדם? עכשיו תראי, אז זאת אומרת, רגע, למי שעמדה יותר אופטימית ביחס לטבע האנושי? לשמאל. אבל הנה עכשיו הפרדוקס. בגלל זה, השמאל נוטה להיות יחסית מריר ביחס לסטטוס קוו. והימין, בגלל שהוא פסימי באשר המצב האנושי, נוטה להיות די שמח בחלקו ודי מבסוט מהחיים ודי מרוצה מהסטטוס קוו. כן, כי בעצם מה שזה אומר, תפיסת עולם ימנית כזאת, היא שמרנית, אומרת, תמיד יכול להיות יותר גרוע. אני אשים לך את זה יותר חזק. השמאל נוטה להסתכל על הסטטוס קוו, ולהשוות את הסטטוס קוו לאיזושהי אוטופיה. המציאות אמורה להיות הרבה יותר טובה. ועם התערבות נכונה, אפשר להפוך את העולם לכמעט מושלם. וכשאתה משווה את הסטטוס קוו לאוטופיה, זה תמיד יהיה עלוב, זה תמיד יהיה פחות טוב. זה תמיד דהוי. הימין חושב אחרת. יצר לב האדם הוא רע, בכל רגע נתון הכל יכול להתפרק, והקטסטרופה היא תמיד מעבר לפינה. וכשאתה משווה את הסטטוס קוו לקטסטרופה, אתה אומר, היי, די טוב כאן. אם זה המצב, אני קונה אותו. אני קונה. הימין, שתחשבי על נתניהו. הימין תמיד אומר, יכול להיות הרבה יותר גרוע. תחשבי על שמעון פרס. יכול להיות מזרח תיכון חדש. הרבה יותר טוב. אגב, זה ההבדל בין אפלטון לבין אריסטו. אפלטון, כשהוא כותב את הפוליטאה שלו, את התורה הפוליטית שלו, הוא מייצר מדינה אידיאלית. אז אם אתה אפלטוניסט, ואתה תמיד משווה את המצב הקיים למציאות מושלמת, הכל דהוי. אריסטו לעומת זאת, הוא לקח כל מיני חוקות שמדינות קיימות, ומהם ניסה להרכיב את המדינה. את הוורסיה הכי סבירה שאפשר לחיות בתוכה. הקנה מידה של מה טוב על פי אריסטו, זה לא האידיאלי, אלא הקיים. אם תרצי, ישראל הרי קמה על ידי כוחות של שמאל, נכון? ארצות הברית קמה על ידי אינטואיציה אחרת. לפני כמה שנים הייתי היה לי איזו הרצאה, היה לי איזשהו סיפור באוניברסיטה פנסילבניה. בפנסילבניה. והלכתי שם למוזיאון, יש מוזיאון לחוקה האמריקאית. כן, מוזיאון העצמאות, או איפה שהפעמון והשבור, נכון? ותפס אותי שם משהו, המשפט הפותח, We the people, אחרת? We the people of the United States. כן. To form a more perfect union. אנחנו התכנסנו כדי ליצור חברה יותר שלמה. כן. עכשיו חשבתי כמה זה צנוע. בחוקה הלא כתובה של העלייה השנייה, חברת מופת. אנחנו התכנסנו, כן, בדגניה ובעין חרוד, א' ד' גורדון, בורוכוב, כאילו הם לא שם כולם היו כאן, הם באים, אנחנו כאן, בחוקה הלא כתובה כתוב, The Perfect Union. אנחנו באנו כאן כיצור את החברה המושלמת. ובאמריקה, עכשיו מה ההבדל בין יותר מושלם לבין מושלמת? מושלמת זה אפלטוני. יותר מושלם זה אריסטוטלי. מושלמת זה אומר, שתמיד שאתה מסתכל על מדינת ישראל, ואתה משווה אותה למודל מושלם, איך זה נראה לך? רע. דהוי. אבל אם אתה רוצה רק more perfect, אז למה אתה משווה את זה? לקיים. לאיך שהיה אתמול. כן. אם זה יותר טוב אני מבסוט. כן. עכשיו זה ההבדל, אני חושב, בין האינטואיציה הליברלית לאינטואיציה השמרנית. וזה אגב מסביר לך הרבה מאוד, אני חושב. כי פרדוקסלית, דווקא מי שפסימי ביחס לטבע האנושי, הוא שמח בחלקו. הוא נוטה להיות יותר שמח. כן, במצב הקיים. כן. דווקא ושואלים, יש שפת גוף, בוא נדע על האמת, מרירה בשמאל בארצות הברית, מרירה בשמאל בישראל. אתה יודע, אני חושבת שזה המשפט הידוע הזה של ביבי על החמוצים. נכון. נכון? מה אתה חמוץ? מה אתה חמוץ? תמיד לא טוב לך. נכון. אבל פרדוקסלית, החמיצות היא תוצאה של אופטימיות. אני מצפה להרבה יותר מהאדם. יש לי ציפיות גבוהות מהקיום. נכון, ולכן אני משווה את זה לאוטופיה. והשמרנים, היחס החיובי של המציאות נובע מפסימיות ביחס לאדם. נתניהו, בספרו מקום תחת השמש למשל, סבור שהעם היהודי יכול להיעלם בכל רגע. הוא לא קונה את עם הנצח.
לא מפחד מדרך ארוכה. כן. הוא אומר, לולי הקמת מדינת ישראל, הוא כותב בספרו מקום תחת השמש, העם היהודי היה נעלם, זאת אומרת, הקיום של מדינת ישראל הוא חיוני לכך שהעם היהודי לא ייעלם, והקיום של מדינת ישראל נמצא תחת סכנה מתמדת. זאת אומרת, אם אתה יושב כאן, שותה קפה, די טוב לך, תגיד תודה. תגיד תודה. שמרנות זה להעריך את הסטטוס קוו, כי אתה מודע, כי האלטרנטיבה זה קטסטרופה. ולא רק להעריך אותו. לעשות הכל כדי שהוא לא ישתנה. נכון. כי הכל פה כל כך נכון. רעוע, שזה תמיד יכול להתפרק. נכון. אבל מה שמעניין, זה שהייתה איזושהי דמות, או נקודת זמן בהיסטוריה של הרעיונות, שבהם סנטימנט כזה ימני, וסנטימנט מסוים של שמאל, חברו יחד לאותה מחשבה אצל אותו בן אדם. נכון? זאב ז'בוטינסקי, נכון. נכון. זאב ז'בוטינסקי. וכאן אולי ניתן טעימה קטנה מהפרק שלנו על ז'בוטינסקי. נכון. כן. מצד אחד, הוא האדם הכי חשדן שיש. כן? זה איש שחזה את השואה. אני אתן לך איזה ציטוט מז'בוטינסקי, כן. בסדר? הוא נושא את הנאום הזה ב-38. אני מזהיר אתכם בלא הפוגה שהקטסטרופה מתקרבת. אינכם רואים את הר הגעש שיתחיל תכף לפלוט את אש ההשמדה. האזינו לדבריי בשעה 12 למען השם. ובנאום אחר הוא אומר, חורבן, חטא, וו, ריש, בית, נון, שננו את המילה בעל פה, והלוואי ואהיה טועה. הוא לא טעה. כן, וזה לא נאמר בזמן זה השואה, לפני. זה לפני. ז'בוטינסקי היו לו הרבה מאוד נבואות פסימיות. הוא חזה שהולכת להיות התנגשות אלימה בין התנועה הלאומית היהודית לתנועה הלאומית הפלסטינית. הוא חזה את זה הרבה לפני שאחרים חזו את זה. ובניגוד למשל להרצל, שבכלל לא חשב שזה יקרה. נכון. הוא חזה שבריטניה הולכת להפר את כל ההבטחות של הציונות. והוא צדק. הוא חזה שגרמניה, טוב, שהולכת קטסטרופה גדולה באירופה. הוא ראה שחורות, והוא כמעט תמיד צדק. זה נובע מתפיסת עולם שמרנית. ושמרנות יהודית. העולם הוא מקום מסוכן, והוא מקום מסוכן ליהודים, ויהודים צריכים להבין את זה, זה ז'בוטינסקי. אבל, בעת ובעונה אחת, ז'בוטינסקי הוא עוד משהו. ז'בוטינסקי הוא לא רק חשדן, כמו הימין, הוא גם ליברל, כמו שהיום השמאל. אנחנו מזהים את השמאל. כן. אני אתן לך טעימה מהליברליזם שלו, הרעיון של כל יחיד הוא תכלית בפני עצמה, כמו שאמר קאנט, ויש לו זכויות שאסור לקחת ממנו. יש לו זכויות אדם, לא זכויות אזרח, זכויות אדם. אומר ז'בוטינסקי, בראשית ברא אלוהים את היחיד. כל יחיד הוא מלך, זה משפט חשוב של ז'בוטינסקי, כל יחיד הוא מלך. מה זה אומר שכל יחיד הוא מלך? אנחנו רגילים שיש מלך יחיד ששולט על הרבה. אומר ז'בוטינסקי, זה הפוך. זה לא מלך ששולט על היחידים, אלא כל אחד מהיחידים הוא מלך. ואז הוא אומר בהמשך, טוב שיחטא היחיד כלפי הציבור, מי שתחטא החברה ליחיד. שימי למה, אני אגיד זה עוד פעם. טוב שיחטא היחיד כלפי הציבור, מי שתחטא החברה ליחיד. זו תפיסה אנטי-קולקטיביסטית, שזו ממש. תפיסה קולקטיביסטית, אנחנו רגילים לראות בתפיסה הימנית, ופה נכון. יש לנו את האב המייסד של הימין בישראל, שהוא אומר פה אמירה מאוד אינדיבידואליסטית, במובן הכי מילולי של המילה. כשדיברנו על זה בפודקאסט, היה לך הברקה שאמרת שזה משפט של קנדי, רק הפוך. כן, כן, אל תשאל, קנדי אמר, אל תשאל מה המדינה יכולה לעשות בשבילך, תשאל מה אתה יכול לעשות בשביל המדינה. והוא אומר הפוך, לא, תשאל מה המדינה יכולה לעשות בשבילך. נכון, כי יותר גרוע שהאדם יחטא למדינה, מאשר שהמדינה תחטא לאדם. ואז הוא מסכם, לשם טובתם של יחידים נוצרה החברה. אז פתאום הערך הזה של יחיד, ושל הזכויות שלו, יבוא לידי ביטוי גם במשנה הציונית שלו, והולכת מאוד קונסיסטנטי כאן. למשל הוא אומר ככה, לא היה לנו רוב יהודי בארץ, אין קודם כל יוצרים מצב של שוויון זכויות גמור, מוחלט ומושלם. נגיד זה עוד פעם, שוויון זכויות גמור, מוחלט ומושלם, בלי שום יוצא מן הכלל, יהודי או ערבי, ארמני או גרמני, אין הבדל בפני החוק, כל הדרכים פתוחות לפניו, הנה הסינתזה הז'בוטינסקאית. חשדנות וליברליזם. עכשיו, ההלחמה הזאת של חשדנות וליברליזם, היא מפעימה אותי. זו הלחמה קשה, והיא קשה כי אני יודע שהיא בקושי קיימת היום, ואני מדבר עכשיו רק מניסיון חיי. שימי לב,
יש אנשים שמאוד מבינים שמדינת ישראל מאוימת. ויש טרור, ויש אסלאם רדיקלי, ויש איראן. אבל אנשים שמאוד מאוד מודעים למידה שבה ישראל מאוימת מבחוץ, לא תמיד, אבל בדרך כלל, די אדישים לזכויות אדם מבפנים. מצד שני, חבריי הטובים שמאוד רגישים לזכויות אדם, להט"בים, נשים, פלסטינאים במחסום, מאוד רגישים לזכויות אדם, בדרך כלל נוטים להיות, זה נוטה לא להעסיק אותם, האיומים של איראן ואסלאם רדיקלי מבחוץ. אני חושב שיש סיבה לכך שמי שמודע לאיומים מבחוץ, עדיף לזכויות אדם מבפנים, ומי שרגיש מאוד לזכויות אדם מבפנים, עדיף לאיומים מבחוץ. יש סיבה לכך, שהערנות לאיום מבחוץ, זה איום לחולשה שלך, אני מספיק כוח להתגונן עם האיומים מבחוץ. ורגישות לזכויות אדם מבפנים, זה רגישות לכך, לא לחולשה שלי, אלא לעוצמה שלי. את מבינה? זאת אומרת, כשאני מדבר שאיראן מאיימת עלינו, אני מפחד מהכוח שלהם. כשאני מרגיש שאני לא מתנהג נכון לפלסטינאים במחסומים, אני מפחד מהכוח שלי. והנה בא ז'בוטינסקי ומאחד את שתי הפחדים הללו. לחשוש מהכוח שמאיים עליך מבחוץ, וגם מהכוח של עצמך. מהכוח שעשוי להשחיד אותך מבפנים. להיות גם ליברל וגם חשדן, זאת ההלחמה של ז'בוטינסקי. פה אני שיפוטי לרגע, לצערי היכולת לאחד חשדנות וליברליות, היכולת הזאת, היא קצת נעלמה ביחד איתו. נדמה לי שמנחם בגין ירש את זה, אבל זאת אופציה מאוד מעניינת. כשאנחנו מדברים על ימין חשדני, חשדנות לא תמיד באה בחבילה אחת עם חוסר ליברליות. ואם אני מקשיבה טוב לאיך שציירת את זה, אז אני חושבת שזה גם ברור למה מעוד סיבה. כי זה בעצם שני מצבים נפשיים שיושבים על סנטימנטים הפוכים של שמאל ושל ימין. זאת אומרת, החשדנות היא יושבת על הסנטימנט הזה של תמיד יכול להיות יותר גרוע, תמיד הכל יכול זה, אז בוא נהיה באמת מאוד זהירים וחשדנים. השמאל, האופטימיות שלו, הקצת נאיביות הזאת, הקצת לצייר עולם טוב יותר, אתה יודע, יש את ההמנון של השמאל הישראלי, לא במובן הסוציאליסטי, אלא במובן של שמאל שאתה מדבר עליו, הוא השיר של צ'רניחובסקי, המכונה שחקי שחקי, אבל הכותרת שלו זה אני מאמין. בעד המאמין, כן. כן, הוא אומר שם מאמינים באדם, וכשאתה מאמין באדם, בכל אדם, אז נורא טבעי לתת לכל אדם זכויות. נכון. כי מה זאת אומרת, האדם, אני מאמין באדם וברוחו רוח עז, אבל אם אתה חשדן, אז אתה לא מאמין בכל אדם, כי יצר לב האדם רע מנעוריו, אתה לא מאמין ברוחו, כי רוחו רוח עז, אתה מאמין שהוא רוצה להרע לך, אתה צריך להתגונן מפניו, כמו שהוא אומר ז'בוטינסקי אפילו מהשכן שלך. נכון. אז יש פה ממש שני סנטימנטים סותרים, שבאישיותו של ז'בוטינסקי... לכן, הטבע של הדברים את אומרת, מה שבעצם אומרת, זה שאישיות ליברלית היא כמעט תמיד אישיות נאיבית. שרואה את הטוב, שחותרת לטוב. וז'בוטינסקי ניסה להיות אישיות הכי לא נאיבית בעולם, כן. חשדן שראה את כל הסכנות לפני שאף אחד ראה אותם, ודווקא ממנו הגיעה הבשורה הליברלית. נכון. זה הפרדוקס של ז'בוטינסקי. תודה רבה. תודה לך.